תלמידים מבקשים מאבא שלהם מים, חיים, גשם, ברכה, לעצמם ולכולם. סוף סוף, לכל אחד יש מים בברז. אנחנו רוצים מים לכל האדמה, לכל בעלי החיים, לכל המטעים, לכל הצמחים, לכל השדות. אנחנו חיים בקשר קבוע עם הקדוש ברוך הוא. אנחנו מתפללים. אנחנו מתפללים שגם ישמע את התפילה שלנו. שיאיר לנו פנים, שיאהב אותנו, שישמח בנו. לקראת השנה שתבוא לנו לטובה, תשע"ט, בעזרת השם. שישמע הקדוש ברוך הוא תפילתנו ברצון. תלמידים, אנחנו זוכרים סיפורים מהגמרא על חכמים שהתפללו ולא ירד גשם. עוד פעם התפללו ושוב לא ירד גשם. פעם שלישית שהם התפללו מכל הלב, ירדו גשמי ברכה. תרימו את הראש לשמיים ותגידו, אבא, תן מים! אבא, תן חיים! גשמי אורה תאיר אדמה, בגשמי ברכה תברך אדמה, בגשמי גילה תגיל אדמה, בגשמי דיצה תדשן אדמה, בגשמי עוד תהדר אדמה. אנו ברשות הכנרת מתרגשים לארח את תלמידי בית ספר הערים מצפת. פעם אחרונה שאירחנו אותם היה בשנת 2003, לאחר שנת בצורת, ובאמת לאחר התפילה שלהם נפתחו שערי שמיים והכנרת התמלאה והיה לנו חורף רווי במשקעים. אנו מקווים שגם השנה יהיה לנו חורף רווי במשקעים, ומברכים על כל פעילות, כל שהיא שיכולה לתרום לכנרת.